Israel cerró esta semana el triste capítulo de los rehenes del 7 de octubre de 2023 con la entrega de los últimos restos mortales de un agente de policía que perdió la vida durante los ataques de Hamás. Fueron retirados todos los símbolos que recordaban a los retenidos. Sí, señora, sin embargo, los que fueron liberados con sus dolores y sus miedos vivos están enfrentando una dura realidad. Ese es el caso del Cana Bobot, que acaba de presentar un libro en el que cuenta su experiencia. Pero además, él y su esposa colombiana Rebeca González aceptaron mostrarla y narrarla para el canal 12 de Israel en un conmovedor documental. Noticias Caracol tuvo acceso a este material para elaborar el siguiente informe. מה שאת רואה עכשיו זה באמת חומרים שאין לא למשטרה, לא לצבא, לא לאף אחד. זה משהו שיוצא עכשיו בפעם הראשונה. El Cana Bobot no solo abrió sus archivos, abrió la caja de Pandora de su memoria atormentada. Así le narró al canal 12 de Israel el que había sido su más ambicioso proyecto. Trabajó por él casi medio año, junto a sus amigos de infancia, Mijael y Osher Batnin. Eran los productores del festival Supernova. Pero pronto empezó la pesadilla. סוניק מזהה ראשון את הכיפת ברזל ואת היציאות שיוצאות מהרצועה, והוא פשוט קורא לי ואומר לי, לוק, אלקנה, לוק דה סקאי. Habían pasado solo 2 meses desde que volvió a la vida, tras aquellos 738 pavorosos días en manos de Hamás. La pesadilla sigue ahí, pero él, tratando de superarla, aceptó volver al lugar donde le cambió la vida. זוכר את הדרך הזו כאילו זה היה אתמול, ממש. לחזור לפה זה להתמודד עם הטראומה הקשה ביותר, זה משהו שאי אפשר להסביר, זה לחזור למקום, את יודעת. Allí, en Reim, empieza a desandar sus pasos. Reconoce a sus amigos en un cartel en el que ahora es un campo santo y entonces recuerda el horror. ומיכאל פה ביחד, מתחילים לחלק בקבוקי מים לאנשים, ואני אומר להם, אל תדאגו, אנחנו נצא מפה ויהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. כבר התחילו להגיע חזרה פצועי ירי ורכבים שמנוקבים בירי. התחלתי להתקדם לכיוון המחסום של השוטר. אני תופס אותם ואני אומר להם, אני אחד מהמפיקים של האירוע הזה. עכשיו אתה פותח לי נתיב מילוט וכולנו יוצאים אחריך. אם לא, אנחנו פה באבדון. Le pidieron a la gente que abordara los vehículos y saliera. Algunos lograron alejarse. Él se quedó. גיא ואביתר גם כן. והירי פשוט, את שומעת הטבח באוזניים, את שומעת בן אדם מקלל, יא בן זונה, ואז את שומעת צרור כזה, טו, שקט. את שומעת בנות צועקות, אמא, דברים קשים, וצרורות שמשתיקים את כל החיים האלה. ונהיה שקט. שקט של מוות. A las 10 de la mañana se divulga en Israel el video de El Cana herido, atado y aterrorizado. הם לוקחים אותי למין גינה אחורית כזו, שבגינה האחורית הזו יש בעצם, הם מורידים לי את הנעליים, הם מורידים לי את הגרביים, הם קוראים ממני את החולצה.
Entonces abrieron una compuerta con una escalera hacia abajo y ahí lo lanzaron. זה מטרו שאת הולכת על שתיים כזה כמו הליכת צפרדע בפנים, זה מטרו מאוד קטן. והוא דוחף אותי בעצם עם הסכין שלו. הוא נותן לי דקירות מאחורה בטוסיק שלי, ואומר להתקדם. הייתי בטוח שזהו. Pero apenas empezaba. פה זה נגמר. Cuando le preguntan por el día más extremo de esos 2 años de cautiverio, cuenta que uno de los captores, enfurecido por la muerte de su hermana en un ataque aéreo israelí, le promete matarlo. Y esa noche... הוא קושר לי סרט על העיניים, ואז בעצם הוא תופס אותי ביד ממש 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 חזק, לוחץ לי על היד, והוא לוקח אותי. אני נתקע במדרכה, אני נופל לרצפה, הוא מרים אותי בכוח, הולך עוד הפעם, כאילו תוקע אותי באיזה עמוד, ושוב פעם, ואני נכבט מאיזה משהו, ואני בראש שלי מבין שכאילו, טוב, זהו, זה נגמר. Pero aquel no era su día. Él temblaba esperando el disparo y oraba. En cambio, lo llevaron a un túnel donde reunieron a una decena de rehenes. Y ahí se quedó desde el día 48 hasta el 738, el último de su cautiverio, en manos de un enmascarado que se hacía llamar Joker. Ahora son recuerdos, pero no solo recuerdos, también dolores y miedos. אני מסתכלת על אלקנה, אני רואה אותו, אבל זה עוד... יש פה חור, יש לי עוד חור. אני רואה את הכתף שלו עוד שמוטה כזאת, לא הכי בריאה. אני רואה סימנים בגוף. במקרה אתמול עלתה לו קצת החולצה וראיתי כמה סימנים שזה... שורף לי. Como si sus angustias fueran pocas, la madre de Elcaná supo que tenía cáncer en pleno cautiverio de su hijo y tuvo que mantenerlo en silencio. כי פחדתי שזה יגיע אליו. בדרך הזאת, אני מאוד פחדתי מזה. שזה ימוטט אותו. Manejaron en silencio eso y mucho más, tratando de no poner presión al gobierno, con la esperanza de que Elcaná estuviera entre los rehenes que iban saliendo, pero no ocurrió. הכל בלוף. פה הכאב עוד יותר טוב, כאילו בא מישהו מכניס את הסכין. Así que decidieron dejar de callar. אל תוותר, כי אני לא אוותר אליך לעולם! אני מתחננת, כאימא, אני מתחננת, בבקשה, כבר לא בשבילי כמו לראם. החזירו לו את אבא, בבקשה. אני בעצם ב6 לאוקטובר, לפני שעזבתי אותו, הוא ממש בא אחריי לדלת, והתכופפתי אליו ואמרתי לו שאבא הולך לעבודה, ואבא יחזור מחר ונשחק ונאכל פיצה ביחד. ולא חזרתי אליו. El recuerdo de ese hijo, que dejó de 3 años, era su mayor dolor. אחד מהם מסתובב אליי, הוא אומר לי, איך קוראים לבן שלך? אני אומר לו, ראם. אז הוא אומר לי, אני עכשיו הולך להתפלל, אינשאללה הוא ימות. לא אשכח להם את זה. Rem también fue su mayor razón para resistir. השקית הזו זו שקית של דברים שאני הצלחתי להוציא מהשבי. ביום ה-695 קיבלתי את התמונות האלה. למה הם בכלל הביאו לך את התמונות? אני אגיד לך, אני הגעתי שם למשבר מאוד גדול. הם פחדו עליי. אני הרבה פעמים נשברתי שם ב8 חודשים האחרונים ועשיתי להם הרבה בעיות. התחלתי לעשות להם שם בעיות והם ידעו שהדבר הזה הרגיע אותי. כי אם הם לא הביאו לי משהו שהרגיע אותי, אז כאילו... אבא יחזור פעם. אבא יחזור.
כל יום פה קשה לי, בלי הבן שלי ובלי האישה שלי. Durante ese periodo, Hamas empezó a presionar, publicando videos de Elkanah, 4 en mes y medio. אני רואה אותך בחלומות שלי, אותך ואת ראם דוד שלנו. היה חשוב להם לבנות עליי סוג של סדרה כזו, שאני מאבד את זה לאט לאט, והייתי כאילו אומר להם שאני רוצה למות, ושאני רוצה להתאבד, והרבה דברים כאלה. היה לפעמים גם שהייתי אומר את זה בשביל שנקבל אולי עוד משהו או עוד איזה... ולפעמים זה היה אמיתי. Y lo llevaron a ese límite para filmarlo. הם זיהו את בסרטון החמישי שלא יצא, זה סרטון ממש ממש קשה. זה הגיע למצב שהם מוציאים דם מהיד שלי, ומוציאים דם מהיד של מקס. Pero también hay recuerdos de infinita ternura con Max, su compañero de odisea en esos últimos meses de desespero. זה הברכת יום הולדת שכתבתי לראם דוד ביום הולדת 5 שלו. זה ציור שמקסים צייר לו. אני אוהב אותך כל יום יותר ויותר, ושתדע שאני איתך בכל מקום שאתה הולך ומלווה אותך בכל צעד. עוד קצת ואנחנו ביחד. בינתיים תשחק, תצחק, תשגשג, תפרח, תבלה. תהנה מגיל 5. אוהב אותך יותר מכל דבר אחר בעולם. אוהב אותך לעולמים ולנצח נצחים. ותדע שבקרוב נפגשים. שרוף עליך, אבא. בחודש יולי תפרתי את מרלין. זה מרלין. יש את הסרט של תום הנקס, שהוא עושה לו ווילסון, אז עשיתי מרלין. ואמרתי למרלין, כאילו, אל תדאג, אתה יוצא איתי, אתה לא תהיה איתי, אתה לא תשאר שם. הרעים דיברו עם הטובים, ואבק עושה הביתה. זה ייקח עוד יומיים 3, אבל אבק עושה. חיים שלי. בהתחלה לא רציתי לראות אותו, כי פחדתי שהוא לא ירוץ אליי, או שהוא לא יזהה אותי, או שאני לא אזהה אותו. אשכח בחיים שלי את החיבוק הזה ואת הריצה שהוא רץ אליי, ואני בעצם מחבק אותו ומרים אותו. זה היה השיא של החיים שלי. Elkanah salió en octubre pasado, en el último grupo de rehenes liberados. No solo ha estado recuperando la vida con su hijo y con su esposa, también con sus amigos y con su trabajo. Volvió al mercado, donde su negocio de helados de India lo estaba esperando. A pesar de las dificultades, Rebeca encontró la forma de salvarlo. אמרתי, תעזרו לי להציג את המקום הזה, אני לא יכולה לעשות את זה לבד. והבסטה עומדת היום. הוא כאן, אבל הוא עדיין שם. הלילות שהוא מתעורר, אני מנסה כאילו, לא קמתי, אבל אני כן מרגישה שהוא מסתובב במיטה, ואני מתמודדת עם זה כל יום. ויש פה תהליך מאוד ארוך. Elkanah está sanando, pero toma tiempo. El libro, este documental, son parte del proceso. Por eso decidió volver a Reim a llorar a sus muertos, uno a uno. הנה החברים שלי,
שידעו שהאנשים האלה הם חיים בתוכי והם מלווים אותי כל יום וכל רגע. זה אני. אתה יודע, אומרים לך, יש משפט שאומר, אמור לי מי חבריך ואמור לך מי אתה, אז הנה חברים שלי. El miedo se instaló en su alma. עכשיו אני מבין למה המון חברים שלי כרגע שהיו באירוע הזה נמצאים במרכזי גמילה ובשיקומים ואת יודעת, זה לא חבר אחד או שתיים, דובר בעשרות חברים שלי. Una ONG israelí los está acompañando y promueve una campaña para ayudar a Elkanah a volver a la vida. זה סיוט שהוא לא נגמר, הוא לא נגמר. זה לא שעכשיו אתה יוצא, בסדר, סבבה, אבל אתה צריך להמשיך מהסיוט הזה כל החיים שלך. Él está haciendo su mayor esfuerzo para escapar de ese mal sueño, para volver a adormecerse sin temor, volver a visitar mundos buenos, volver a descansar, volver a desear, para volver a sonreír.